אנחנו קבוצה מישראל שמטיילים בדרום הודו, בקרלה, והיינו במלון הזה, The Fog. אנחנו רוצים להגיד שהמלון הזה נותן שירות מעל ומעבר לכל חלום, לכל דבר שציפינו בו, כל דבר שרצינו, זה היה פשוט מטורף. מעל ומעבר. מלון מהמם, שירות מצוין, אין מילים, נקי, בטירוף, מים חמים, אוכל, הכי טוב שאכלנו בהודו. והכי חשוב, צוות שנותן שירות כל הלב. הזמן ומכל הלב. רק שתמשיכו ככה. מעל 100%.